אילן דרייר, זה מה שלומכם? אהלן. תומר, רוני, יובל, צדקתי בהכל? נכון. יופי, יופי. אתם כמה זמן אתם נגנים כבר? כ-3-4 שנים. והתחלתם שכולכם הייתם כזה מפוזרים בצפון, ועכשיו פחות או יותר גרים בתל אביב כולם? כן, אני במקור מקיבוץ דוברת, רוני מטבעון, ויובל מפרדסיה. בית חנניה? בית חנניה. מה ההבדל בין להיות להקה שמפוזרת בצפון ללהקה בתל אביב? נשמע קצת יותר נוח, לא? מצד אחד, מצד שני זה... יש איזושהי נאיביות מסוימת בזה, כי אתה... אין שום סצנה בצפון, אין איזה וניו, הופעות שכאילו כולם מתאגדים בו ואפשר כאילו ככה להבין מה, מה קורה בשטח. זה יותר... שלושה אנשים במקלט בקיבוץ עושים את שלהם ומקבלים לטוב כזה. נשמע לא רע סך הכל. כן, יכול להיות גרוע יותר. זה קצת מרחף, אתה כאילו מרחף בחלל, הטוב ולרע. אוקיי. פחות אנשים מסביב, אבל יותר פסטורלי ו... פסטורלי. וחנייה. יש חנייה. כן. להביא את הציוד קרוב וזה, זה די חשוב. אוקיי. עכשיו, חוץ מזה אתם, בוא נגיד ב... על הסקאלה של הפאנק אתם בצד היותר פופי, סך הכל. כן, אין ספק. גם בטקסטים וגם בסאונד וגם בתכנים של השירים, סך הכל? כן. על מה השירים מדברים בדרך כלל? השירים מדברים על מה שמדבר בפופ תכלס, כאילו. על הלב השבור שלך? על הלב השבור שלי, הלב לפעמים לא השבור שלי. אתה יודע, אהבה, חברות, רגשות, חרדות, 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 כזה. אוקיי, פחות עצבים ולשבור קירות, את אומרת. פחות עצבים שהם כמו שהם. הבנתי. טוב, וגם רואים עליכם. עצבים, אבל בצורה אחרת. אתם לא מפסיקים חייך, סך הכל. לגמרי. זה רב גרוע, מצלמות. הוצאתם אלבום כבר, נכון? לפני כמה זמן? כן, לפני כמה זמן? לפני... באוגוסט. כן. חדש, יחסית. חדש. שמו? שמו סד פארטי. ויצא לבד לגמרי. כן, כאילו יש לנו תמיכה של טויבר. לייבל של שלנדה. אוקיי, אחלה שלנדה. וזהו, יצא על קסטות ואונליין. על קסטות? יס, יס. איזה דיבור. כל הכבוד. הכי חמוד. עם סלילים אמיתיים. בטח. מדהים. קסטות ורודות. שמייתם? קסטות ורודות. אם ירשה להוסיף, כן. קסטות ורודות בעיצוב של... האחים ראובני סטייל. אהבתי מאוד. בעיצוב מהמם של אלון ברייר. מעולה. קוראים את זה בהופעות. אז חוץ מזה שזה קסטה, בוא נגיד למי שלא שמר את הטייפ דאבל קסט שלו מה-80s, איפה אני יכול לשמוע את המוזיקה שלכם חוץ מזה? אפשר לשמוע כמובן בבנדקאמפ, ובכל השאר יש באייטונס, באמזון, באפל מיוזיק שאתה אוהב וכולי, בספוטיפיי. בספוטיפיי, איתנו? כן. חוץ מזה, תספרי לי אם יש לכם איזשהו איידול או מישהו שהלהקה נורא נורא מזדהה איתו, או בסצנה של הפאנק, או במוזיקה הישראלית אולי, בפרט. לא יכולה להגיד שיש מישהו שהוא ממש איידול, אבל אנחנו באופן כללי, כאילו תמיד יש לנו מלא הערכה והרצה לכל מיני אמנים ישראלים שעושים מוזיקה שהיא פופית, אבל עם איזשהו אדג', כי איכשהו יוצא שיש פה מיינסטרים, ויש המון מוזיקת שוליים מעולה, אבל לא כזה הרבה אנשים שכאילו יושבים על התפר. ואנחנו מאוד אוהבים אנשים שעושים את זה, ואין הרבה מהם, נגיד רועי פרייליך מדהים בזה, דקות קטנות יותר, חשש אמיתי, סוויץ' בויז. חשש אמיתי זה מעולה. קורסי של לוסי. חשש אמיתי עשיתי להם אפילו סאונד פעם, היה ממש ממש כיף. זה גם פצצה. כן. דה קימס, חדש ומדהים. כן. כן, הרבה כאלה. אין הרבה, אבל כשמוצאים אותם זה מאוד נחמד. כן. הנה מצאתי. אני אוהב את התפר. אני אוהב אתכם. מה השיר שנשמע? שיר שנשמע הוא Heartworms, מהאלבום שלנו. שיר הכי קרוב שלנו אי פעם לשיר שנכתב בחמש דקות. כזה. יאללה, בוא נשמע. יאללה, תודה.